שבוע הבא אני צריך להסתפק. בוקר טוב. בוקר טוב. לא שומע. יואל, קודם כל תודה רבה על ברכת היום הולדת. ביקשת. דבר שני, שיר חזק ויפה מאוד. כתיבת שירים היא כלי וכוח להביע ולשונות. זה כלי חזק מאוד. אפילו, ואתה משתמש בו בצורה חכמה ויפה ביותר. וואלה, יחסית למישהו שלא כל כך ישנתי הלילה, אני די ער. כל כבוד. לא ברור לי למה. יאללה, דקל, הולכים לעבוד. אז הנה זה חתיכה של רקטה, כפי שאתם רואים זה באמת צינור. זה נפל בנתיבות ב-25 העשירי. כן, זה מה שמכונה הקסאם. לא יודעים מתי יש צבע אדום או מתי כל זה יתחיל, וכאילו, אבל צריך להיות בכוננות. Un chico quería mirar a lo que pasa y yo la tomó, la agarré y estaba corriendo con él en los refugios y yo sentándose con los chicos y yo estaba a contar una historia, un juguete para ayudar y para ¿cómo se llama? In English? To give hope. Esperanza. עשיתי בתרגום ושיתוק מוחין. מה זה אומר שבלידה, בלידה שחלק מסוים במוח נפגע, שהוא לא קיבל מספיק חמצן, וקצת מפריע לי במהלך היום-יום. אבל כמו שאומרים, למדתי להתמודד עם זה. האדם החצוי, מי אני? לאן אני שייך? אני מנסה להתחבר לאנשים שלא נולדו עם שיתוק מוחין כמוני. אני מנסה כל יום להיות כמו כולם. הולך לבית ספר רגיל, לומד, משתתף בפעילויות, מנסה להתקרב לחברים ולהתגבר על מכשולי התסכול. קשה לי. מצד שני אני מקורב לבית הגלגלים. כולם בכיסאות גלגלים ברמות שונות.
אני מרגיש מעל מפני שאני הולך ברגליי. מדבר ועושה דברים שאחרים לא מסוגלים לעשות. לאן אני שייך? אני חזק בין אנשים וחלש בין הרגילים. לאן אני שייך? ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה, גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, כל כך ריקים. עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים. ישרים וגבוהים הגשרים בין אתמול ומחר. לבבי התרגל אל עצמו ומונה